שם הריקוד, עם ישראל לא מפחד, הריקוד שלי. תחילת הריקוד, פנים לכיוון המעגל. על ימין, לאחור ולפנים. משקל, משקל, סיבוב. משקל על ימין, פעמיים מים שמאלה. צ'ה-צ'ה צידה, סיכול בשמאל. צ'ה-צ'ה צידה, סיכול בימין. דרוך נקודה, חצי פנייה בצ'ה-צ'ה. דרוך נקודה, חצי פנייה בצ'ה-צ'ה ושוב. עלה, לאחור ולפנים. משקל, משקל, סיבוב. משקל, מים פעמיים. ופה אני מסיימת עם כתף ימין למרכז. ימין, שמאל, צ'ה-צ'ה. סיכול. סיבוב החוצה בצ'ה-צ'ה, טיפה לאחור בימין, שתי מחיאות. חלק שני, שזה הפזמון, פנים למרכז, שתי ענפות בימין, שתי ענפות בשמאל. כפיפה לפנים, לאחור, דריכה, ניטור, אני נשארת עם הגב. הצידה לימין, הצידה לשמאל. מכאן יוצאים בשני דרוגים ברגל ימין. ימין, שמאל, דריכה, ניטור, ואני מסיימת עם הפנים לכיוון ההתקדמות. על הקו, ימין, שמאל, חילוף. שמאל, ימין, חילוף. משקל החוצה, חוזרים בצ'ה-צ'ה. משקל פנימה, חוזרים בצ'ה-צ'ה. ושוב, ימין, שמאל, חילוף. שמאל, ימין, חילוף. כפיפה לפנים, חצי פנייה בצ'ה-צ'ה. כפיפה בשמאל, חצי פנייה בצ'ה-צ'ה. וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. תודה רבה.